ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד פרק בפודקאסט שיחות גוף נפש. זה הפרק השני מתוך סדרה של 3 שמתמקדת במאזינים ומאזינות שהם מטפלים ומטפלות. לי קוראים מושיק ליכטנשטיין, אני פסיכותרפיסט גופני התייחסותי. אני מנחה מעגלי גברים, ואני מנחה מדיטציות קבוצתיות מבאר שבע. איתי אלינה בלחין. אני אתן לך רגע להציג את עצמך. כן. טוב, אז נעים מאוד, וזה כיף להיות פה. אני אלינה, אני מלווה מטפלים בכל מה שקשור ליציאה לאור, לשיווק, לתנועה הזאת של מבפנים החוצה לעולם. מה שנקרא, קראנו לפרק הזה לתת את המתנות שלי לעולם, ובעצם על זה אנחנו הולכים לדבר היום. אני מנחה מוסמכת להתמקדות, אני באה מרקע של כתיבה יצירתית, משלבת בעבודה שלי גם מיינדפולנס, ועוד הרבה דברים טובים, ידע בשיווק, פרקטי, רגשי. אז היום אנחנו הולכים ככה לצלול לנושא הזה, ובוא נתחיל. אוקיי, אז אם אני שואל את עצמי איפה מתחילים, אני חושב, נלך אולי על הדוגמה הטקסטבוק במרכאות. כן. אני אקח על עצמי את הדוגמה, אני למדתי מה שלמדתי ממקצועות הטיפול, חיברתי, שמתי עוד קומה של ידע על איזשהו מקום פנימי שרוצה לעזור, סיימתי את לימודי הטיפול שלי ואני מוכן לצאת אל הקהל, להתחיל לטפל, כן. ולפתע אני מגלה שאין הפגנה מחוץ לבית של הקליניקה שלי, וכאילו לא, הטלפון מפסיק לצלצל, ואני נכנס לפינה, נכון? אני נכנס לפינה שמצד אחד אני יודע שאני מטפל טוב, או בוא נגיד, זה נקודת המוצא שלי שאני רוצה לטפל ואני מאמין בזה. ומצד שני, אין לי מטופלים, ואז אומרים לי, יאללה, תשווק. ופתאום אני למדתי טיפול כדי לטפל, ועכשיו אני בסיטואציה של לשווק, וא' לא למדתי שיווק, וגם לא בטוח שזה יושב על החוזקות שלי, וקוראים פה כל מיני דברים. נכון. אז כן, אתה מדבר על הרגע הזה שאין מטפל שלא מכיר את הרגע הזה, שבעצם הוא יוצא לעולם, אחרי שהוא למד, ויש לו מה שנקרא כל כך הרבה מתנות לתת, רצון אמיתי וכנה מהלב לעזור, ופתאום הוא מגלה שלא מספיק הידע הטיפולי שלו, ולא בהכרח מספיק הדברים הטובים שהוא עושה בתוך החדר, כן, והעזרה שהוא מציע, אם בעצם לא יודעים את זה, אם הוא לא, מה שנקרא, מספר את זה, מדבר את זה, או מה שאנחנו קוראים לו משווק, כאילו שיווק, והרבה פעמים באמת לא יודעים מאיפה להתחיל, לא, כאילו מגיעים לאיזה מין מצב כזה של גם בלבול, גם תחושה של ככה להיות קצת אבוד בעולם הזה, כי יש כל כך הרבה מנטורים ומאמנים, ובוא תעשה את זה, ותלך לפה, ותלך לשם, ושיטות, וכאילו, ואיפה להתחיל, ואיפה לשים את המשאבים, ואת האנרגיות. אז יש כל מיני דברים באמת שמטפלים פוגשים בנקודה הזאת. רגע, שנייה לפני זה נגיד, ברשותך, א', שנתנו את הדוגמה טקסטבוק של מטפל בתחילת הדרך, אבל אנחנו רוצים להגיד שזה פוגש אותנו לאורך ציר החיים המקצועיים שלנו מספר פעמים. נכון מאוד. זה פוגש אותנו גם, האמת, כל פעם שאנחנו רוצים לגדול מעבר. זאת אומרת, לצורך הדוגמה, היום כשאנחנו נפגשים כאן, ואני בעצם מקליטה איתך את הפודקאסט, אני גם יוצאת קצת החוצה, ויוצאת לאור, יותר ממה שעשיתי בעבר. זאת אומרת, כל פעם שאני מסכימה בעצם להראות עוד, לספר עוד, להביא את עצמי לעולם בעוד מדיה, בעוד פורמט, אם זה פודקאסט, אם זה פוסט בפייסבוק אפילו, יש אנשים שבשבילם זה קריאת ים סוף, ואם זה סרטון, ואם זה תוכנית חדשה, ואם זה סדנה שאני רוצה להוציא החוצה, אם זה פתאום לקרוא לכל מה שאני עושה בשם של שיטה. כאילו, יש המון לידות שמתרחשות בעצם. אני קוראת לזה לידות כי אני רואה הרבה מאוד דמיון בין התהליך הזה של היציאה החוצה, ליציאה לאור, לאיזשהו תהליך של לידה.
אז בתקופת הקורונה, שאני ממש ככה מקווה שהיא נמצאת לקראת סיום, אני רואה הרבה, לא מעט, מטפלים שבעצם חוו איזושהי התכנסות, איזושהי אולי ירידה בעשייה, פתאום גם טיפה השתבללו בתוך הבית, לא כולם עברו לזום, לא לכולם פתאום העיסוק הטיפולי שלהם התאים לצרכים של התקופה, והם מוצאים את עצמם בעצם בשאלה איך אני יוצאת החוצה שוב, איך אני משווקת, ועוד לפני הדיבור על הערוץ השיווקי, או על הכתיבה השיווקית, או על הפוסט הזה או אחר, יש בעצם את העמדה הפנימית, של בכלל להסכים להיראות, להסכים להכיר במה שיש לי. זאת אומרת, כל כך הרבה דברים שקורים שם בתהליך הפנימי הרגשי, עוד לפני החלק הפרקטי, שהרבה פעמים שם יש איזושהי תקיעות. מעולה. אז אני אנסה לסדר לעצמי את מה שאמרת. אנחנו, בוא נאמר ככה, אם אתם מטפלים שאתם מתלבטים בין שיווק ממומן לקורס דיגיטלי, לסדנה בזום, אני לא יודע מה, אז הפרק הזה הוא בשבילכם. אבל הוא לא הולך לעסוק בפרקטיקות האלה, אלא אנחנו רוצים לדבר צעד לפני הפרקטיקות האלה, אולי על מה בדיוק אני רוצה לתת לעולם, כי זה האיך. כל הקורס דיגיטלי, כן, לא, זה איך. אבל לפני זה יש את מה אני רוצה לתת בעולם, ומה שאנחנו רוצים זה גם לדבר על לפני המה, על רגע מי אני, איזה מערכת יחסים יכול להיות, יש לי אני עם החלק שבי שרוצה לטפל, או אני עם העולם. כן. אז אנחנו, א', כרגע הסברנו לכם בשביל מה הפרק, אז אתם מוזמנים להישאר, מוזמנות. ושנית, אנחנו רוצים, נניח לפרקטיקה, לאיך. בואו נניח רגע אולי למה הסיפור הזה של איך את רוצה לקחת את זה מכאן, כאילו את חושבת על תעלת לידה, מתחבר לי. אז כן, אני יכולה לספר לך קצת מה אני רואה באמת, שגם אני פוגשת באופן, זאת אומרת, אני מכירה את זה, זה לא משהו שאני לא עברתי דרכו ועוברת כל הזמן, זאת אומרת, לצורך העניין יש לי איזושהי סדנה שאני מנחה, ואני מרגישה את כל הדברים האלה גם, ופתאום חששות שעולים, ואיך אני אעשה את זה, ומה אני אגיד, ופתאום לדייק, וכאילו, יש שם איזושהי לידה שמתבקשת, וכל אחד גם, אני חייבת להגיד, עובר את זה עם נושאים ותמות טיפה שונים. אז אנחנו יכולים טיפה רגע להצביע על איזה נושאים מטפלים, ולא רק מטפלים, בכלל אנשים שיוצאים לאור מתמודדים איתם. אז יש פה גם איזושהי שאלה שככה שהיא נמצאת עוד בראשית של הלידה הזאת, שזה בכלל, האם שווה לי לצאת למסע הזה? האם מה שיש לי הוא מספיק טוב? האם הוא מספיק שונה, מספיק ייחודי? בשביל שאני בכלל אעשה משהו, אוקיי? אפילו ברמת לכתוב את זה במחברת לעצמי, אפילו ברמת לספר על זה למישהו. זאת אומרת, אתה יודע כמה אנשים מספרים לי שהם לפעמים לא מגלים את הרצונות האלה אפילו לאחרים, מרוב שהם איזושהי חוויה לפעמים של בושה, של ספק, של ביקורת עצמית, של חוסר ביטחון לגבי האם הדבר הזה הוא באמת באמת משמעותי, הוא באמת שונה. יש כל כך הרבה מטפלים, ואנחנו מסתכלים בפייסבוק, ואנחנו רואים כל כך הרבה פוסטים, וזה נראה טוב. אז למה שאני אצא לדרך הזאת, ועכשיו אשקיע כסף, ומאמצים רגשיים, בשביל מה זה טוב בתכלס? האם זה יתקבל בברכה? קצת אפשר לקרוא לזה חוסר ביטחון עוברי. שאני מתנה בעולם, ואני חושש שאני אצא, למה לי לצאת ללידה הזאת, אם בסוף כשאני אצא החוצה, לא יאהבו אותי. אז שמה אני צריך לעבור את כל זה? אני אשאר ברחם הפנימי שלי, וחלס, אני אהיה מופלא בעיני עצמי, כן או לא, וזהו. כן. אני לא אגע בעולם. כן, כן. זאת אומרת, לפעמים יש איזשהו חוסר ביטחון כזה עמוק, שאין שם מספיק אנרגיה לצאת לדרך הזאת, ושם אנחנו מאוד מאוד זקוקים לעוד מישהו איתנו, לעוד מישהו שיזכיר לנו, שישקף לנו במבט את הערך שלנו, את ההכרה רגע במה שיש לנו לתת.
אגב, הרבה פעמים מטפלים שנמצאים בנקודה הזאת, אז מאוד מאוד יעזור להם אם הם יהיו בכל זאת באיזושהי תנועה של עשייה, גם אם היא לא בהכרח כרגע משווקת או מתומחרת, או אתה יודע, לתת טיפול לחבר, כאילו להתחיל להניע את העשייה הזאת, את ההתנסות הזאת, גם מבלי שזה עכשיו תחת איזושהי כותרת של מטרה, רק בשביל רגע להיזכר ביכולת, במה שיש שם, בשביל רגע לחזק את השריר. אז עכשיו את בעצם לוקחת איזשהו טיפ שהוא מאוד מוכר, של תעשה בחינם. ואנחנו רוצים... צא לדרך. אנחנו רוצים להגיד שההיגיון המפעיל של הסיפור הזה, זה שאתה צריך לקבל הזנה של פידבק חיובי של המדהימות שלך, כדי שזה ייתן לך הרבה דלק, כדי שתוכל עם זה לעשות את הצעד הבא. זה לא לעשות בחינם כדי לעשות בחינם, זה להשתפשף, להתלכלך, לקבל את הפידבקים, לקבל את הביטחון. גם אם אני עושה משהו חדש, ואני בשעתי הראשונה, או בשעתי 100 של הדבר הזה, אני נכנס אליו אחרת לגמרי. זה מורגש מאוד באנרגיה. כן. כן, אני חושבת שהסיפור הזה של חינם, הוא גם צריך להיזהר איתו, שזה לא יהיה עכשיו משהו אלטרואיסטי, כי בסופו של דבר זה עסק. וצריך לשים את זה במידה. אבל אני חושבת שכן, כשאנחנו כן עושים את זה ממקום של חיבור לנתינה, ורגע מתמקדים בעשייה, וכן מעניקים, וכן מאפשרים לאנשים להכיר אותנו, ולהיחשף אלינו, ורגע לראות את הייחודיות בשיטת הטיפול שלנו, אז משהו בתנועה ממשיך לזרום, וזה בדיוק ההפך מתקיעות. אז זה, ואולי הצד השני שזה באמת מהלך תחום בזמן או בכיף, כדי לא ליפול למקום, זה חרב פיפיות, לא ליפול למקום הזה שאני מרגיש מדהים, כי כל הזמן מפדבקים אותי מדהים, כי זה חינם, ואז אני גם, עוד פעם, אני לא הסתכנתי, כי בסוף אנחנו כן רוצים לצאת לעולם. כן. אני חושבת שזה צעדים. אז אנחנו עכשיו דיברנו על הצעד באמת הראשוני, ששוב, לפעמים נתקלים בו אחרי סיום לימודים ועושים סטאז', אבל לפעמים גם אחרי תקופת בצורת כזאת, או אחרי תקופה שאתה יודע, אנשים שאומרים לי פתאום הם לא טיפלו שנים ופתאום רוצים לחזור לתחום, או עשו משהו אחר, או עשו רילוקיישן, או חוו איזשהו משבר אישי, או קורונה, ופתאום הם רוצים רגע לחזור, אז אפשר לחשוב על כל מיני דרכים יצירתיות לעשות את זה, בשביל עדיין להיות בעשייה ולתת לאנרגיה הזאת להתגלגל, וחינם זה דרך אחת, אבל שוב, היא בכך לא היחידה. אז זהו, אז זה ככה מקום אחד שאנשים נמצאים בו, ועוד נושא שככה עולה, זה בעצם למי אני רוצה להעניק את המתנה הזאת, כן? זאת אומרת, הרבה פעמים מטפלים ככה, יש להם את הרצון הזה לעזור לכולם ולתת, וחלק מהתהליך זה רגע להבין, רגע, למי אני הכי יכול לעזור, מי הכי צריך אותי, ואולי גם למקד את זה, זאת אומרת, לא בהכרח לנסות להתיימר לעזור לכולם. זאת אומרת, אני חושבת שאיזשהו צעד נוסף בתוך התנועה הזאת החוצה, זה להתחיל לדייק את הדבר הזה שאני רוצה להוציא החוצה לעולם. זאת אומרת, מה זה הדבר הזה? למי זה מיועד? מה האיכויות שיש בו? להתחיל טיפה לתת שם, אתה יודע, אם אנחנו לוקחים את זה לשפה שיווקית, אז זה נקרא מיתוג, כן? מיתוג ובידול ודיוקה על היד, אבל אני רגע לוקחת את זה למקום היותר רגשי, של טיפה להתחיל להוליד את זה מהרוח אל החומר, כן? ולהבין מה זה הדבר הזה שאני רוצה לתת, ובמה זה שונה, ככה, מה בכל זאת שונה, והיא מיוחד במה שיש לי, כי תמיד זה אחרת. לא משנה, אנחנו יכולים שנינו ללמוד נניח התמקדות, אבל כל אחד מאיתנו יביא לתוך הדבר הזה משהו אחר, משהו שונה. כל אחד גם יביא את מי שהוא, קודם כל, את הסיפור שלו. אז להתחיל לפרוט את הדבר הזה למילים. ואני רואה שהרבה פעמים מטפלים, הם כאילו חסר להם העידוד הזה, כאילו הם כל כך, הם בתוך הדבר, והם לא תמיד יודעים להגיד מה זה הדבר הזה שאני עושה אותו אחרת. מה זה הדבר הזה שרק שככה מדברים איתי, פתאום משהו שם נכווה שונה. לא תמיד זה במילים, לפעמים זה בתחושות, לפעמים זה בכלל לא ברור. אז במה שאת אומרת אני שומע שני דברים. אחד, אני שומע באמת את הדבר האחרון שאמרת, שזה הדיוק. מילה שזאת
הולכת חזק, אבל יש עניין של דיוק. כן. כי אני לא באמת מטפל גלובלי. נכון. יש בי ייחוד, והייחוד שלי הוא צריך להתבטא גם ביכולת שלי להצטמצם לתוך אותם אנשים שלהם אני יכול לעזור יותר, כי הם יותר מאופיינים במה שאני יותר מתאים לו. זה דיוק. הדבר השני שאני שומע במה שאת אומרת, זה שיש פה איזה מהלך של אולי הוא קצת סחר חליפין. מה זאת אומרת? אני עכשיו צריך להידייק, אז קודם כל, כאילו אני בא אלייך, את אומרת לי, טוב, אתה חייב לעבוד על הדיוק שלך. ואז אני הולך הביתה, אומר, רגע, אבל בעצם אמרת לי שאני צריך לוותר על כל השאר. אז אני הולך הביתה, את בעצם אמרת לי, תמצא את הייחוד שלך, הלכתי הביתה, אני אומר, טוב, אז על 85% מהאוכלוסייה אני צריך עכשיו לחתוך, כדי למצוא את ה-15 שמתאימים לעיבול, ואני חושב שלפעמים אנשים מתקעים בזה. בזה שקודם כל אני צריך, כאילו, גם אין לי מטופלים, וגם אני עוד צריך לוותר מראש על כל כך הרבה, זה השלב הראשון, והשלב השני זה שכשאני מדויק ואני יודע בדיוק למי אני מתאים, אז אני פוגע בול. כן, ולפעמים זה לוקח זמן, וזה תהליך. אגב, כשבאים אליי, אז אני לא שולחת הביתה, אני אומרת, בואו נעשה את זה ביחד. כאילו, בואו רגע נסתכל, ונתחיל לשים לב ולתת מילים לדברים האלה, ולהגדיר. וכן, וחלק מהתהליך זה להגיד, אני לא עובד עם זה ועם זה עם זה, אלא אני עובד עם נישה ספציפית, עם קהל יעד ספציפי. זאת אומרת, הרבה פעמים דווקא מהמיקוד, העבודה גדלה, העשייה גדלה והנוכחות גדלה, ויש גם איזושהי מומחיות שמתווספת. זאת אומרת, גם אני יכולה להגיד, זאת אומרת, אני מנחה תהליכים בהתמקדות, ואני עובדת עם מגוון נושאים, לא רק עם שיווק ולא רק עם יציאה לאור, ואני מלווה גם בנושא של יצירת זוגיות, אבל ברגע שבמהלך הדרך שלי ידעתי לבוא ולהגיד, אוקיי, אלו הדברים שאני הכי טובה בהם, שאני הכי יודעת שאנשים בוודאות יגיעו אליי והם יקבלו ערך, אז אני שמה אותם, שמה את הכותרות האלה וממש מזמינה באופן אקטיבי להגיע אליי לעבודה בנושאים האלה. זאת אומרת, הרבה פעמים מטפלים, הם יכולים כאילו לדבר על הכלי שבו, שאיתו הם עובדים. זאת אומרת, אני מטפלת באמצעות פסיכותרפיה גופנית, אני מטפלת באמצעות, לא יודעת, קואוצ'ינג או רייקי, אבל הרבה פעמים מי שבעצם מחפש את הטיפול, הוא לא מחפש את הכלי, אלא הוא יכול להיות מחפש קודם כל מישהו שרואה את הבעיה שלו, שרואה את הכאב שלו, שרואה איזשהו נושא שהוא חקר, שהוא מבין, שהוא יכול באמת לעזור לו בו. ולכן הרבה פעמים, והרבה פעמים אנשים אומרים לי, אלינה, לא אכפת לי, התמקדות, תקראי לזה איך שאת רוצה. כאילו, בואי תעזרי לי בתחום הזה והזה. אוקיי, ואני מרגיש שאת ממש מרימה לדבר, אולי הדבר הבא, שהסיפור הזה של המעבר מכיסא המטפל, הטיפה יותר גבוה, הטיפה מאזין, זה שמחזיק את התשובות, כן. לכיסא, אני אקרא לו כיסא המשתף, שאז אני בעצם, אני שם את עצמי מול העולם, אני פתוח לפידבק, והרגשתי שנתת פה קצת את הסוף של התשובה של הדבר הזה, למה בעצם, אחד הקשיים זה לעבור מהכיסא הזה לכיסא הזה. על זה אני חושב הרבה אנשים נופלים כשהם אומרים, כל מה שדיברנו על לפני, שיווק, וצריך לעבוד על אנשים, וזה מניפולטיבי, ואני לא טוב בזה, ואני לא מבין בפוסטים. כן. ודווקא כאן את שמה את האצבע על ההזדמנות של להגיע אל אנשים, של לתת ערך. אז את רוצה להגיד איזה כמה מילים על השיפט בין זה לזה? כן. כן, אז אני אגיד שבאמת ככה, כשדיברנו הכנו ככה את הפרק, אז אמרתי לך שבאמת הרבה פעמים לשיווק יצא שם מאוד מאוד רע, ואנשים שומעים רק את המילה שיווק, הם כבר לא רוצים, כאילו יש לזה לפעמים איזשהו ניחוח מניפולטיבי של עולם של דורסנות, של עולם של למכור בלי לראות אותך, של זה משהו שהוא באמת לא נעים ולא
אפילו ברמה המוסרית, לא לגמרי נקי, והרבה פעמים כאילו אנשים אומרים לי, מה אלינה, את מתעסקת בשיווק, איך זה קשור אלייך? כאילו זה לא מה שאנחנו מכירים בך, ואני אומרת, אוקיי, אז בואו רגע נעשה סדר על מה זה עוד יכול להיות שיווק. ובאמת אנחנו תכף נדבר על זה קצת, אבל אני רוצה גם להתייחס למה שאמרת על העמדה הזאת, שהמטפל בעצם עובר כשהוא מתחיל לשווק את עצמו. זאת אומרת, הוא יוצא מחדר הטיפולים, היא יוצאת, כן? זה הרוב תכלס נשים. אז היא יוצאת מחדר הטיפולים, וששם בעצם יכול להיות, היא עושה עבודה מדהימה, והיא פוגשת בעצם זוג עיניים, והיא עוברת עם האדם שמגיע אליה תהליך מאוד מאוד משמעותי. אבל בשביל לשווק, היא נדרשת בעצם לא רק להיות בתוך החדר, אלא לצאת ממנו, וסוג של לעמוד על איזושהי במה. במה דמיונית, זה יכולה להיות במת פייסבוק, זה יכול להיות במת פודקאסט, זה יכול להיות במת סרטון ביוטיוב, כל ערוץ שיווקי שתבחרו. אבל זה בעצם איזושהי עמדה שונה, זאת אומרת, הרבה מטפלים, כן, הם לא נכנו באיזושהי אישיות מוחצנת של, אתה יודע, להתחיל עכשיו לדבר על עצמי ואני ואני ואני, והם מאוד מאוד נרתעים מהדבר הזה, זאת אומרת, לא פעם אני שומעת מטפלים שאומרים לי, אלינה, אבל פליז, שאני לא אצטרך עכשיו לספר בפייסבוק את איך שהלכתי לסופר, ואת איך שעשיתי את זה, ואני כאילו לא רוצה להיחשף. אני רוצה להישאר בעמדה מקצועית, ונורא לא נעים לי כל החשיפה הזאת, ופליז, את חייבת לעזור לי. כי יש משהו במעבר הזה לעולם, גם במיוחד, אתה יודע, לעולם הפייסבוק, שפתאום הכל נורא בחוץ, ויש איזה טשטוש בין החיים הפרטיים, לחיים המקצועיים, הכל כזה ביחד, והמעבר הזה הוא לא פשוט למטפלים, במיוחד כאלה שהם לא אוהבים את הבמה הזאת. מה גם שהרבה פעמים הבמה הזאת מחזירה לאנשים איזשהם זיכרונות עבר, של זיכרונות עבר לא נעימים, כן? של להצביע בכיתה ואז פתאום אתה אומר את התשובה וצוחקים עליך. או שפתאום להגיד משהו ולהישמע מגוחך, או להישמע פתטי. זאת אומרת, זה הרבה פעמים דברים שאני שומעת שוואי, רק שזה לא יצא לי ככה, רק שאני לא עכשיו אעשה את הסרטון הזה, ואני אצא פתטית. ואף אחד לא יגיב לי. כן, או למשל, שאף אחד לא יגיב לי, שבסוף אני עושה את כל העבודה הזאת, אבל אין לא לייק ולא עונה. הקיץ של אביה מבחינת החוויה. כן, אז כן, אז יש את זה, ויש גם באמת את מה שהתחלנו לדבר עליו, על הווייב הזה, השלילי שיצא לשיווק, ובאמת פה הזדמנות רגע לעשות איזה רפריימינג. כן, אז עכשיו שכנעת אותי למה לא לשווק, קנית אותי, לא משווק, עכשיו תשכנעי אותי למה כן לשווק. בוא נתחיל בזה שאני לא מתחילה לשכנע אותך, אוקיי? אני לא... מהלך רטורי בשביל השיחה. כן, לא, כאילו רק באמת להגיד את זה, אני לא אוהבת את הגישה השיווקית הזאת של לשכנע מישהו לבוא אליי, זאת אומרת, בוא רגע נהיה בזה, כן? כשמישהו מתקשר אליי ואומר לי, אלינה, אז בואי תשכנעי אותי למה כדאי לי לבוא אלייך. אני אומרת לו, תקשיב, אני אגיד לך את האמת, אני יכולה להגיד לך מה אני עושה, אני יכולה להגיד לך במה אני יכולה לעזור לך, אבל לשכנע אותך, אני לא הולך לעשות את זה. אני לא רוצה גם שאתה תיקח את השירות שלי, אם אתה לא מוצא כרגע את מה שהוא יכול להעניק לך. זאת אומרת, אם מתוך כל מה שקראת עליי, וראית, והסתכלת, ומה שדיברנו עכשיו, אתה לא מבין שזה יכול לעזור לך, אז אולי באמת זה לא. זאת אומרת, לא בכל מחיר. וזה, עכשיו אני נותן פה נקודה, בחוויה שלי, עשית באיזה 4 משפטים את כל הפאנץ'. כל השיחה ב4 משפטים, הסיפור הזה של את בחוץ, ואת מדברת אל העולם, ואת באה לעזור. כן. ואת מי שאת. ומתוך זה יש איזו תנועה. כאילו, פעם הייתי באיזה ייעוץ עסקי על הקליניקה, והבן אדם אמר לי, אתה צריך ליצור אצל האנשים את החוויה שהוא הבן אדם שיכול לפתור לי את העניין. ולעשות את זה בלי למכור את זה. פשוט להיות את זה. כן. אז עכשיו, אז אל תשכנעי אותי למה לשווק, תסבירי לי איך עושים את זה. איך עושים את מה שכרגע אמרתי.
כן, כן. אז קודם כל בוא נחזור אפילו לשיחת טלפון הזאת, אוקיי? ונראה מה כבר מתחיל בשלב הזה אפילו של השיחת טלפון, מה יכול להיות שונה. אז אם אני לא משכנעת אותו, אז מה אני כן עושה? אז אני אקשיב לבן אדם, ואשאל אותו שאלות, ונסה להבין מה באמת הקושי שלו. למה הוא פונה אליי? האם אני יכולה לעזור לו? ובעצם כבר בשיחה הזאת אני אצור איתו קשר. אוקיי? אני אצור איתו איזשהו תהליך של אמון, שהוא בעצם יבין שאני מבינה את הבעיה שלו, שאני מקשיבה לו, שאני לא עכשיו מנסה, עוד לפני שהוא סיים לדבר, כבר למכור לו איזה קורס שלי או איזה שיטה שלי. זה בשלב הזה. בשלב הבא, כבר בשיחת טלפון הזאת, אני אנסה לראות אם יש משהו שאני שומעת ואני יכולה להעניק לו, אז אני אעשה את זה. זאת אומרת, הרבה פעמים שיחות ראשונות, אני כבר נותנת איזשהו דיוק, איזשהו משהו ראשוני כזה שעולה לי, שהבן אדם אומר, וואי, אני כבר מרגיש אפילו עוד לא נפגשנו, אבל כבר קיבלתי משהו, אוקיי? אז מה זה עוד יכול להיות שיווק? שיווק זה יכול להיות איזושהי דרך ליצור קשר עם אנשים. שיווק יכול להיות איזושהי דרך של בעצם לתת. לי יש איזושהי מתנה, אני יודעת כל מיני דברים שלמדתי על שיווק, אז אוקיי, נקרא בדרכי אדם, האם רק אם הוא יקנה ממני אני עכשיו אגלה לו? לא, אני מדבר איתו בטלפון, יכול להיות שהוא יגיע אליי לתהליך, יכול להיות שהוא לא יגיע אליי והכל בסדר, אבל אני יכולה בכמה דקות שיחה האלה כבר לתת לו משהו, אוקיי? פשוט כי בא לי לעזור לו, אוקיי? בסוף, גם מתוך הדבר הזה, זה פועל יוצא גם של, בסופו של דבר גם, זה מגדיל את הסיכויים שהוא יגיע, כי ככה זה עובד. כאילו, אני ממש מסתכלת על שיווק כאיזושהי דרך להפיץ את הטוב. זאת אומרת, אני גם זוכרת שאמרתי לך בשיחה המקדימה, שלא כל בן אדם שיגיע אליי אני אקבל, ואם לצורך העניין יגיע אליי מישהו שמטפל, או מישהו שאני לא מרגישה שנכון לי לעזור לו להפיץ את הטיפול שלו, אני לא אעשה את זה. זאת אומרת, אני צריכה להאמין בו. אני צריכה בשביל באמת ככה להעצים אותו ולעזור לו לצאת לאור, אז לא בכל מחיר. אז מה שמניע אותי בעיסוק הזה, זה איזושהי ככה לעזור לאדם הזה, להגיע לעוד אנשים ולהפיץ את הטוב. וככה אני גם רואה שיווק. בזכות השיווק הזה, הוא יכול בעצם עוד לפני שהוא מגדיל את הקליניקה ועוד לפני שהוא ממלא סדנאות, הוא קודם כל יכול להגדיל את הנוכחות שלו בעולם, להגדיל את הביטוי שלו, אוקיי? להגדיל את האופן שבו הוא משפיע על החוץ, עוד לפני שהוא רואה את זה בצורת, הוא רואה את התוצאות של זה. עכשיו, זה מדהים שכשמתמקדים בזה, הרבה פעמים זה מחזיר את עצמו. זאת אומרת, אנשים שבאים ממקום כזה של אני רוצה לתת ערך. אני רוצה, יש לי, נגיד, מישהו, יש לי חלום לעזור לאנשים להבין למה יש להם איזושהי, לא יודעת, בעיות עיכול, אוקיי? לצורך העניין. אז מה, אז הוא רק יקרא להם לבוא לקליניקה? אז אף אחד לא יבוא לקליניקה שלו. אבל בוא תתחיל לעזור כבר עוד לפני השלב הזה, בכל מה שקשור לכל מיני ערוצי שיווק, אוקיי? בוא תתרום מהידע שלך. זה יכול להיות בכל מיני דרכים, אבל אני ארצה לעזור לו לצורך העניין, לראות גם איזה ערוצים הכי מתאימים לו בשביל להביא את זה החוצה, ולהתחיל לדבר את זה, להתחיל להוציא את זה החוצה בעצם. לא רק, שזה לא יהיה רק בקליניקה, אוקיי? בסוף, מתוך כל האנשים שיחשפו והנו מהדבר הזה, יגיע איזשהו אחוז מסוים של האנשים גם, אתה יודע, אבל זה בעצם איזושהי עבודה, השיווק של הגדלת האופן להשפיע, הגדלת האופן של בעצם הגדלת הביטוי והאופן של הפצת הטוב, יצירת קשר עם אנשים, זאת אומרת, עוד לפני שהוא מגיע לקליניקה, יש איזושהי מערכת יחסים שנוצרת, איזשהו קשר של אמון שנוצר, וזה קורה, כל השלבים האלה, עוד לפני שאנחנו רואים את התוצאות. זאת אומרת, הרבה פעמים יש פה איזשהו מקום של להפריד בין הפעולה לבין התוצאה. זאת אומרת, לא תמיד אני אראה את זה ישר, אבל אני יכולה לראות שלפעמים רואים את זה אחרי זמן מסוים, אחרי שאני מגיעה מעמדה כזאת ואני ממשיכה בדרך שלי, ובאיזשהו שלב זה מתחיל
לתרגם את עצמו גם, כן, גם בכל הרמות. אז אני מנסה לראות מה שמעתי אותך אומרת. שמעתי אותך אומרת, אני גם מנסה טיפה להוריד את זה גם לקרקע. כן, בוא נוריד. אז שמעתי אותך אומרת, במקום שאני אהיה בפוקוס עליי, אני, המטפל עם הקליניקה הריקה, שאני אהיה בפוקוס על העולם, על איך אני יכול לעזור לכם. לא איך אני ממלא את הקליניקה שלי, איך אני יכול לעזור לכם. ואחרי זה שמעתי אותך אומרת, במקום להיות בפוקוס על כמה אני מטפל כן או לא, כאילו מטפל כפונקציה כלכלית, זאת אומרת, כמה שעות טיפול עשיתי השבוע, אלא להיות בפוקוס אל כמה אנשים אני יכול להגיע ולעזור. בשני המקרים זה כמותי, אבל בראשון הוא מתרגם לחשבון בנק שלי, ובשני הוא מתרגם לחשבון בנק בקרמה שלי. לכמה אנשים אני יכול להגיע, לכמה אנשים אני יכול לעזור, מה שנקרא בלב פתוח. ואז אם אנחנו עושים את השיפט הזה בבסיס, אז כבר ההסתכלות על הפרקטיקות היא יותר פשוטה, כי אז אני לא שואל את עצמי, האם הקורס הדיגיטלי מול השיווק הממומן יביא לי יותר מטופלים, אלא אני שואל את השאלה, איך אני מגיע לאנשים האלה, ולא לכל האנשים, איך אני מגיע לאנשים האלה שיש להם את הבעיה, או במחאות או לא במחאות, שאני יודע לפתור במחאות או לא במחאות. ואז אני נהיה מוכוון. אז כאילו, קח $1,000,000, די, אין כסף יותר, די, אתה מסודר. עכשיו, איך אתה עוזר לכמה שיותר אנשים? איך אני מגיע? זה המיינדסט, שפע. כן, אז אני חושבת שמי ששומע את זה יכול פתאום להגיד כזה, וזו תגובה שאני שומעת, כאילו, מה, אני עכשיו צריך לחיות בפייסבוק, מה, אין לי זמן פנוי, מה, כאילו, יש לי, כאילו, אתה יודע, גם אני אימא במשרה מלאה, ועובדת וזה, ואני חושבת שזאת לא, זה לא המטרה, זאת אומרת, המטרה זה לא שעכשיו אנחנו נהיה מחוברים 24/7 לרשתות, ואני מציעה את זה רק כאיזושהי, קודם כל, עמדה שאנחנו יוצאים ממנה. בסוף, אנחנו גם נשב ונרצה לראות כן כמה מטופלים אתה תרצה לראות בשבוע, כן כמה אנשים אתה רוצה שימלאו את הסדנאות. זאת אומרת, בסוף זה יורד למקומות הפרקטיים האלה, אבל יש איזשהו כמו אווירה שעוטפת את כל הדבר הזה, אוקיי? שקצת מורידה את הרגל מהגז, מהסטרס, מהלחץ שיש מסביב אוקיי, עכשיו אני אמלא את הסדנה, כן יבואו, לא יבואו, אלא איזושהי הבנה שזה ריצה למרחקים ארוכים, וזה לא רק עכשיו אני עובדת על למלא את הסדנה שלי, אלא בעצם זה שאני לצורך העניין כותבת ופועלת, אני מרחיבה את הנוכחות הדיגיטלית שלי בעצם, אני מרחיבה את הנוכחות שלי ברשת, אנשים נחשפים אליי, אנשים מקבלים ממני, יכול להיות שהם לא יגיעו לסדנה הספציפית הזאת, אבל הם ימליצו עליי, והם יזכרו את השם שלי, וכשהם כן יצטרכו, הם כן יפנו אליי. זאת אומרת, הרבה פעמים זה לא ליניארי, וזה ככה, נורא חשוב לי לשים על זה את הדגש. אני היום, אנשים שפונים אליי, הם לפעמים אומרים לי, אלינה, לפני שנה נחשפתי לאיזה פוסט שכתבת באיזה קבוצה, אוקיי? עכשיו, באותו פעם שכתבתי את הפוסט, זה לא שעשיתי את זה בשביל כאילו, שעכשיו יגיעו אליי אנשים. לא, כי לא תמיד זה איזושהי פעולה ישירה ועם תוצאות ברורות, כאילו, אלא יש פה איזושהי תנועה של לצאת החוצה, להסכים להביא את הדברים האלה לעולם, להסכים לכתוב, להסכים להיראות, להסכים לדבר, ובמקביל זה מתחיל להחזיר את עצמו, כי אנשים גם מתחילים בעצם להעריך גם את המקצועיות, גם את המסר הברור שהם מקבלים כשהוא ברור, גם הם מבינים מה אני יכולה לעזור להם, ואז הם יכולים באמת להפנות אליי אנשים שהם מתאימים. גם אם הם בעצמם לא יבואו. וזה איזושהי דרגה שלשם אנחנו שואפים, שבתוך הדרגה הזאת, כן, לא קורה הרבה שיווק. לא צריך להזיע קשה ולא צריך להתאמץ, כי כאילו בנינו איזשהו בסיס, בנינו איזושהי נוכחות מיטיבה, מערכות יחסים נהדרות ברשת, והשיווק הזה כבר עובד, והוא קורה, והוא כל פעם מזין את עצמו. ואני רואה לא מעט מטפלים שהם אומרים לי, כאילו, אני לא צריך עכשיו לשווק על בסיס שבועי ועל בסיס יומיומי, נכון? כשיש סדנה, כשיש פה, יש שם, אבל זה הפך להיות איזשהו הלך רוח שהוא כבר טבוע ביומיום שלי, והוא לא,
זה לא עכשיו אני צריך להתגייס לאיזה משהו ולהזיע, אלא כבר בגלל שאני טוב, אז כבר הדבר הזה הלך וידד והתרחב, ומגיעים אליי אנשים מדויקים. זה גם, אגב, ההבדל בין עכשיו להוציא איזה קמפיין ממומן, שלא בהכרח יגיעו אנשים שהם קהל היעד שלי, ואנשים שבאמת אני ארצה לעבוד איתם. בשונה מכל מה שככה דיברנו עליו עד עכשיו, שזה איזשהו שיווק שבו אני מביא את עצמי, ודרך הקול הייחודי שלי, ומתוך איזושהי עבודת דיוק מאוד מאוד מעמיקה, ומתוך איזושהי גישה של להפיץ את הטוב וליצור קשר עם אחרים. זה יכול להיות דרך, לצורך העניין, פעילות בקבוצות בפייסבוק, של אפילו בדוגמה הכי פשוטה, של לתת שם את העזרה לאנשים, כן? זה לא בכסף, זה לא בתמורה, אבל לאט לאט אנשים מתחילים לסמן אותך איזשהו אדם ששווה לעקוב אחריו, כאדם שמתישהו הם ירצו לרכוש את השירות שלו, או בעצם להמליץ לאחרים. אוקיי, אז אני מרגיש שהמנגנון הזה ברור. אני גם חושב שכולנו עושים את זה תכלס בתור אנשים פרטיים. מישהו בא לנו בעין טוב בפיד, ואנחנו רגע עושים עליי לייק או משהו כזה, כי אנחנו רוצים לשמוע. ואולי זה היה נקודה שממנה אפשר להישען, שהרי כולנו עושים את זה. כולנו בפייסבוק, מישהו מוצא חן בעינינו, אז אנחנו קצת יותר עוקבים אחריו, ואז פייסבוק קצת יותר מעביר לנו אותו, וזה המנגנון הבסיסי של המציאות הווירטואלית במובן הזה. אני כן חושב שיש פה מקופל בתוך מה שאת אומרת, גם איזושהי הסתכלות ארוכת טווח, אפרופו עסק. פעם שמעתי פודקאסט של איזו מדריכת הורים, אני לא זוכר את שמה לצערי, שהיא אמרה, קשה לי עם אנשים שמסתכלים על העסק שלהם כתחביב ולא כעסק. משהו במובן של בנייה ארוכת טווח של משהו, של מערכת שעובדת. אז אם אתה מסתכל על העסק שלך, הקליניקה שלך באופן הזה, אז אני כבר לא מנסה למלא את הסדנה הבאה. אני מבין שאני עושה סדנאות, ואני רוצה ליצור מערכת שיבואו אליי לסדנאות, אפילו שאני לא אצטרך לשווק פר סדנה, כי זה ים כאב ראש. נכון. אלא שאני אהיה ההוא שעושה את הדבר הזה, שבאים אליו. נכון. אז זה משך זמן. 2, אני שומע אצלך איזה משהו שמדבר על אולי לא נחישות, אבל התמדה. נכון. יש כאן מהלך של התמדה, וההתמדה מאפשרת לוותר על האינטנסיביות. זאת אומרת, אני לא חייב כל יום לשים פוסט, אבל אני כן חייב להתחייב לרוטינה. והדבר הנוסף שאני שומע אצלך זה חיבור לתשוקה. הרי למה, זה אולי החלק שחסר בפאזל, איך יהיה לי כוח לחפור על זה בפייסבוק כל הזמן, או בקבוצות יהודיות לתחום שלי, או בפוסטים שאני כותב על עצמי, אלא אם כן, אני אדבר על מה שאני אוהב, ומה שאני טוב בו, ומה יש לי תשוקה אליו לעזור ולזה, וגם זה מחבר אותי לאיזושהי אמירה שלמדתי בלימודי הטיפול, שהכלי הכי חשוב של המטפל זה לא הטכניקה, אלא הוא עצמו. כאילו אני, ומה שאני מביא זה הבייס. אז הטכניקה היא מעצימה. אז בעצם את אומרת לי משהו דומה לזה. את אומרת, אתה כזה מדהים, נכון? אז בוא, תביא את המדהימות שלך לעולם, ותעזור לאנשים, לא בתגובה, מישהו כותב, אני צריך ככה וככה, אל תכתוב לו, יש לי סדנה מעולה לזה, תרשם לינק, כן. שזה מבאס. אנחנו אומרים את זה בתור אנשים שכותבים, שרואים את זה, מבאס, אחי. אלא, תגיד, אוקיי, אתה יכול לעשות כך, כך וכך, תפנה כך וכך וכך, אני גם פה, יש עוד אחרים. בשבילך, לא עכשיו אני ממלא את בשבילך, כך, כפרה, תהיה בטוב. כן. ותעשה את זה בצורה עקבית, בנושא שלך, מול האנשים שצריכים את הדבר שאתה, מאוד מדויק, דיוק פה הוא קריטי. עכשיו אנחנו כן. גם, אני אשים כוכבית, אנחנו לא שוללים קידום ממומן, לא שוללים. לתעשייה, לא שוללים. תתפרנסו, הכל טוב, זה גם עובד, היה לנו שיחה על זה לפני זה, נכון. איפה זה עובד יותר, איפה זה פחות, אבל אנחנו כאן מציעים נתיב אחר אל פסגת ההר. נכון. בסופו של דבר, גם יש שלבים שקידום ממומן הוא מאוד מאוד, זאת אומרת, צריך. אבל אני חושבת שמה שאנחנו מדברים עליו, זה גם על איזושהי דרך של שיווק אורגני, שהיא יוצאת מהנושא הזה של יציאה לאור. רגע, תגידי אורגני, לא כולם, מה זה אורגני? כלומר, שיווק שהוא נעשה, קודם כל, זה לא בתשלום, זה שיווק שהוא בחינם,
זה שיווק שהוא גם בעצם משתמש בדף העסקי, אבל גם דרך הרבה פעילות שהיא דרך הפרופיל האישי, ואני אסייג ואומר ששוב, זה לא אומר שאני עכשיו אשווק את עצמי דרך הפרופיל האישי, אלא בגלל שאני כותבת על מה שאני אוהבת ועל מה שאני רוצה לתת ועל השליחות שלי, אז שם בדיוק הגבול הזה מטשטש, אוקיי? ובעצם כמו שאתה אמרת, אני הוא הכלי, כן? אז רוצים לבוא אליי, זאת אומרת, היום אני רואה את זה הרבה, כאילו מטפלים יכולים להחזיק איזשהו דף עסקי מפואר, אבל לא יהיה בו שום פעילות, ודווקא בפרופיל האישי פתאום יש כאילו מלא תגובות וזה, ומשהו עובד. והרבה פעמים הם מגיעים אליהם דווקא מהפרופיל האישי, ולא מהפרופיל העסקי, מהדף העסקי בעצם. אז מה שנקרא שיווק אורגני, הרבה פעמים הוא בדיוק באותה אווירה שאנחנו מדברים עליה, הוא לא תמיד מאוד מאוד ישיר, הוא לא תמיד פרסומי, הוא לא מניפולטיבי, אלא בעצם זה להיות רגע אתה, כן? להביא את עצמך, להביא סך הכל את התשוקות שלך ואת הרצונות שלך, לעזור לאנשים, לכתוב על זה, כן? ומתוך הדבר הזה יגיעו גם אנשים לקליניקה וימלאו את הסדנאות. אז זה ככה בנוגע לנושא הזה. אני גם חושבת אתה יודע, יש את האמירה הזאת, פשוט תהיה אתה, ופשוט זה, וזה לא פשוט, מה שנקרא, להיות פשוט. ודווקא במקומות האלה, ואני ככה חוזרת למקום שממנו התחלנו, יש המון המון ביקורת עצמית. זאת אומרת, אני רואה את זה באמת כשמטפלים רוצים לכתוב לדוגמה, והם רוצים לכתוב על משהו שמעניין אותם, והם רוצים לתת ערך, ואז הם שומעים את כל הקולות האלה של את מי זה מעניין, מי בכלל יקרא את זה, כל מיני קולות כאלה, זה סתם, זה מטופש, זה לא, כל מיני, ונורא נורא קשה, אפרופו לשווק ככה, כי כל פעולה שאתה עושה, יש מקהלה שלמה של קולות רקע. אחד, אגב, הכלים מעולם הכתיבה היצירתית שאני יכולה להביא, זה לעשות איזושהי עבודה עם זה. זאת אומרת, שיווק יכול להיות איזשהו נתיב להתפתחות. אז למשל כאן, דרך עבודה בעצם עם המבקר הפנימי. אז אני יכולה לצורך העניין לכתוב את הפוסט, ולהחזיק מצד ימין או מצד שמאל, אם אתם שמאליים, דף שבו בעצם אני כותבת כל פעם את המחשבה של המבקר הפנימי. לצורך העניין אני כותבת את הפוסט ואני מלאת התלהבות, ואופ, מגיעה מחשבה של, אוי, זה כזה מטופש מה שאת כותבת, אל תמשיכי לכתוב. והרבה פעמים ברגע הזה אנחנו באמת נעזוב את הדף ואנחנו נפסיק. כאילו, לא תמיד אנחנו מודעים למהלכים האלה, אבל תלק, הרבה פוסטים לא נשלחים, או נשמרים בעצם במגירות או בטיוטות של הפייסבוק. אז הרבה פעמים כשרגע מתחילים לרכז בדף את הקולות האלה, ונותנים להם מקום, לא ישר מגיבים אליהם, כן? הרבה פעמים המבקר הפנימי קצת נרגע, הוא פתאום מקבל מקום, ואפשר לרגע לתפוס איזשהו מרחק ממנו, ולהסתכל עליו רגע בצורה יותר אובייקטיבית, ולהגיד, רגע, זה באמת לא מעניין אף אחד, זה באמת שטותי, או שאולי זה איזשהו קול שהוא מהעבר, או מכל מקום שהוא, אולי זה איזשהו קול שרוצה להגן עליי, שרוצה לשמור עליי, ממה שעלול להיות אם אני אפרסם, אולי הוא לא רוצה שאני אגדל, או כל מיני ככה קולות שקיימים, ושבסוף שומרים עלינו, אבל יכול להיות שאנחנו כבר לא צריכים את זה, יכול להיות שאנחנו כבר יכולים להתמודד. אז זה איזשהו כלי שאני ככה הרבה פעמים עובדת איתו. עוד איזושהי דרך באמת בשביל לתת לפלואו הזה של הכתיבה ושל הזה, זה להתחיל כמו לפתח איזושהי הסתכלות, איזושהי התבוננות של, כאילו למשל נגיד אחרי טיפול, או להתחיל כזה לחשוב, אוקיי, מה עכשיו ממלא אותי השראה, ולהתחיל לכתוב לעצמי בצד את הדברים האלה. זאת אומרת, להתחיל כמו, או לארוז את זה באיזה מחברת, או באיזה נוט כזה,
להתחיל לאסוף נושאים שמעניינים אותי, שמרתקים אותי, שמושכים אותי. אני חושבת שאגב, מטפלים, לפעמים יש עוד איזשהו מלכוד, שהם הרי מבחינה אתית לא יכולים עכשיו לכתוב על מה היה בתוך הטיפול. כן. אוקיי? וזה דווקא מה שהכי בא להם לספר לעולם, כי הם עשו שם משהו מדהים, אבל הם לא יכולים, כי הם רוצים לשמור על הבן אדם שהיה שם. ואני נורא, אני לפעמים גולשת בפייסבוק, ואני רואה את כל אלה שמתחילים לספר, אנחנו מתכווצים בפנים. מתכווצים. אתה רואה בן אדם מביא משהו מתוך חדר הטיפול, אתה עושה, אחי... כן, כאילו זה מקום קודש הקודשים. ואתה גם לא רוצה עכשיו להתחיל לכתוב, וחס וחלילה גם הבן אדם יקרא את זה, כאילו, לא, באמת, זה נושא מאוד מאוד רגיש. אז איך כן אפשר לצורך העניין לעשות את זה? אז יש מטפלים שמבקשים בעצם, מבקשים את האישור, או כותבים רק אחרי שהתהליך יסתיים באישור, ותוך העלמת פרטים, מזהים ושינוי. ואני אומרת, בואו נעשה את זה יותר קל. בואו תחשבו על תמות בעצם, שחוזרות על עצמם בחדר הטיפולים, ואל תביאו את הסיפור הספציפי, אלא אתם יכולים לכתוב בהשראתו, אוקיי? אתם יכולים ממש ליצור דמות אחרת, אבל לקחת את הכאב שהוא מופיע אצל הרבה מאוד אנשים שמתמודדים עם זה. ועם זה לעבוד, אוקיי? כאילו, להתחיל בעצם, זאת אומרת, נגיד בעולם הכתיבה היצירתית, אז אפשר ממש לכתוב סיפור, אתה צריך סיטואציה, אתה רוצה איזושהי דמות, אתה רוצה כאילו להוריד את זה קצת לקרקע. אז אפשר לקחת את הרגש או את התמה, ולהכניס אותה בתוך איזשהו סיפור. אוקיי? ולהתחיל כאילו להניש את הדמות הזאת, להתחיל לתת לה מילים, אבל להפריד את זה מהסיטואציה האמיתית שקרתה בחדר. כן. אלא משהו שונה לגמרי, בלי שום פרטים מזהים, אלא רק שייתן את הטעם, את האווירה של הכאב שבעצם אנשים מתמודדים איתו. למה? כדי שבעצם אפשר יהיה להגיע לאחרים שמתמודדים עם אותו כאב, ולהגיש להם בעצם יד, ולעזור להם בעצם לזהות שיש לבעיה שלהם שם, ואפשר לעזור להם. אני לא יודעת אם זה היה ברור, איך עושים את זה, אבל אפשר, מי שירצה יכול לכתוב לי, ואני אסביר לו ככה יותר לעומק, איך ככה פורטים את הדבר הזה לכדי ממש טקסט. אני הרגשתי שאת מדברת במובן מסוים על רגע מיסוד המחויבות. אני חושב על אדם שהוא כותב שירים למגירה, ומגיע יום שהוא אומר, טוב, די, אני משורר. ואז אני ממסד את המחויבות שלי לפרקטיקה שבחרתי לקחת. ואם כרגע אמרנו שאנחנו מזמינים אתכם ואתכן, בעיקר אתכן, כי אמרנו סטטיסטית זה הרוב נשים, אנחנו מזמינים אתכן למסד את הכל, את האור שאתם מוציאות לעולם, אז ברור שזה לא יכול להיות רק מפוסט ספונטני שעלה לי, לא, אז יש מחברת, וכשעולה לי זה משהו ספונטני, אני מהר רושמת אותו, כדי שיהיה לי בנק, כי אני רוצה למסד את האופן שבו אני מוציאה אור לעולם. אני מבינה שאני מתחייבת על 2 פוסטים בשבוע, ואז אני בחיי, אני אגיד אגב על עצמי, בגוף ראשון, אני מושיק, אני מסתובב ויש לי רגע של השראה, ואז אני כותב אותו. יש לי רגע, אני כותב ברגע. כותב ברגע 2 פסקאות, שם בטיוטה, ופעם באה אני עושה סדר, ומוציא את זה בפרקי זמן קבועים. אבל אני לא מפרסם את זה ברגע שאני כותב את זה. אני כותב בזמן מסוים, ואני מפרסם בזמן אחר, ומיסדתי את המערכת הזאת בתוכי, כי אני מבין שאני רוצה לשמור על הדהוד קבוע. כן. כדי להגיע. כן. כן, אני חושבת, אגב, שכל אחד צריך למצוא את הסגנון האישי שלו או שלה. אני יכולה להגיד לך שאני לצורך העניין, אף פעם לא התחברתי לזה שיש לי עכשיו, אתה יודע, מין חובה כזאת של פעם בשבוע לשגר פוסט. לי אישית זה אף פעם לא עבד. כן. אני עובדת עם אנשים שהם כן מבקשים ממני את זה. אומרים לי, אלינה, בואי תעזרי לי לעשות סדר, בואי נעשה איזה שגרת שיווק. אבל אני באופן אישי, אני כותבת בצורה מאוד מחזורית. ואגב, אולי זה קשור לזה שאני אישה, ואני פועלת בעולם בצורה מחזורית, ויש
תקופות בחודש שאני יכולה להיות מאוד מאוד פעילה ולכתוב ולהיות יצירתית, ויוצאים לי שם 15 פוסטים, נניח. ויש תקופות שלא בא לי להיות בפייסבוק, ולא בא לי בכלל לראות, ולא לחשוב שיווק ולא שום דבר. אז התנועה הזאת עובדת לי. אוקיי? זה משהו שעם השנים ראיתי, שיש תקופות מסוימות שאני יותר בחוץ, שאני יותר בעולם, שאני יותר יוצאת, ואני כותבת, כמו עכשיו אגב, היום אני מקליטה פודקאסט, מחר אני עושה סדנה בזום, שבוע הבא, כאילו, אז זה מין תקופה כזאת שאני יצאתי החוצה ואני יוצאת מאזור הנוחות שלי, ואני עוברת דרך מלא פחדים ומלא חששות, ומולידה עוד דברים ועוד, כאילו, וזה בא מתוך איזושהי תשוקה ורצון להביא את הדבר הזה ולהיות בחוץ, ולהיפגש עם אנשים ולשמוע את הפידבקים שלהם, וכאילו לצאת יותר החוצה. ויש תקופות שלא. ועדיין בתקופות האלה אני עובדת, והקליניקה שלי עובדת, והפגישות בזום והכל, וכמובן שזה גם קשור לצורך, כן? לא תמיד יש לי מקום עכשיו לעוד אנשים. זאת אומרת, אז אני חושבת שצריך למצוא, כל אחד צריך למצוא את הסגנון שלו שעובד בשבילו. אין ספק שחייבת להיות פה התמדה ומחויבות, לא עכשיו לבוא, לשים איזה פול גז ואז להיעלם. כי ככה לא בונים, לא נוכחות ולא שום דבר, וזה נראה לא רציני, ואז זה באמת מתמסמס. אלא איזושהי נוכחות עקבית, מתמדת של שנים על גבי שנים, בעצם, שזה פועל יוצא של בעצם רגע להיות אתה ולמצוא את הסגנון הייחודי שלך בתוך העולם הזה של השיווק. אז זה הופך להיות יותר קל, וזה הופך להיות יותר פשוט. ואפילו שיש איזה מין לידות כאלה, ויש איזה יציאה לאור כאלה במהלך הדרך, אבל עדיין מתבסס גם איזשהו ביטחון, ככל שאנחנו יותר פועלים בעולם, וכל שאנחנו יוצאים יותר החוצה, לרוב אנחנו מקבלים גם פידבקים חיוביים, זאת אומרת, נדיר, זאת אומרת, יצא לי ככה לעשות עם אנשים כל מיני, למשל, טקסטים כאלה של יציאה לאור, של היי חברים, אני שמח לספר לכם שאני ככה פותח את הקליניקה שלי, ואני עושה את זה ואת זה ואת זה, או אני חוזרת לטפל אחרי תקופה ארוכה, והרבה פעמים יש איזה רעד וחשש, ממש ככה, לפני הדבר הזה, ואז פתאום מגלים כמה שהם מחובקים, כמה שפתאום אנשים רק חיכו לדבר הזה, אנשים ממש רצו, זאת אומרת, לפעמים צריך ממש את ההזמנה האקטיבית הזאת, של כן, אני כאן והקליניקה שלי פתוחה, תבואו, כאילו. לא תמיד מספיק לכתוב על ועל דה ולצפות שאנשים יבינו שאני מטפל ואני רוצה שתבואו. זאת אומרת, יש פה גם אחת לכמה זמן צורך באיזושהי הזמנה ברורה, אקטיבית של אני פה ובואו אליי, וזה מה שאני יכול להציע לכם. אבל אם ככה נראה כל השיווק הזה בעייתי. זאת אומרת, יש פה המון עבודה של מינונים שצריך לעשות. אבל כן, זה עבודה וזה התפתחות. בסופו של דבר התפתחות וגדילה והסכמה להיות מי שאנחנו ולתת את המתנות שלנו בעולם ולזרוח לעזור לאחרים דרך זה. זה נשמע לי אחלה סיכום. גם אני חושב שזה אולי גם הפאנץ' שעובר כחוט השני, שאנחנו פה מטפלים שמדברים למטפלים, אז גם שיווק הוא לא מחוץ לחיים, וכמו שכל דבר בחיים הוא הזדמנות לעבודה פנימית ולצמיחה וגדילה, גם שיווק יכול להיות כלי כזה. כן. אז אתה משיג גם את המטרה השיווקית וגם גודל. בדיוק. וכן, ולא לעשות את זה לבד. זאת אומרת, לפעמים זה חבר או חברה שכזה, שיש להם פידבקים טובים, שהם קצת מבינים, ואפשר רגע לשלוח להם טקסטים, או להתייעץ איתם. כאילו, יש משהו נורא בודד לפעמים בעולם הזה של מטפלים, של עצמאים, שהם לא שכירים בעצם, הם כאילו עושים את הכל לבד. אז לא להישאר עם זה לבד. כאילו, לפעמים בשביל לעשות את התנועה הזאת של לצאת החוצה, להיוולד, צריך את העזרה הזאת, צריך עוד יד, עוד עיניים שנותנות תוקף, שמכירות, שמעדדות, ואז הדברים יכולים באמת לצאת החוצה לעולם. תודה רבה לך. תודה רבה, היה לי ממש לעונג. להתראות. ביי ביי.